אז מה קורה חברים? כאן יונג'י בעוד סרטון קצר וחדש. אם אתם לא יודעים, אני משחק פורטנייט כבר 6 שנים איתו. אנחנו ביחד משחקים פורטנייט 6 שנים. אנחנו בני דודים, נעים מאוד. וחברים, אם אתם רוצים שאני אחשוף לכם את הלוקר שלי, אנחנו המטרה להגיע ל-20 עוקבים ול-10 לייקים בסרטון, 5 לייקים בסרטון הזה, לא, 3 לייקים בסרטון, ו100 צפיות. אתם רוצים? חבל, יש פה לוקר מעניין מאוד דווקא. יש פה לוקר דווקא מעניין. אני אתן לכם הצצה קטנה, רגע. מעניין, לא? יעניין אתכם. טוב, אם אתם רוצים, תירשמו, יאללה ביי.